מבט לחורף. כתבה ריקי זקן. אף אם יום חשוך של חורף החליט לבוא, לשבת לך על העורף. אל תעצום עיניים, כי ככה עכשיו השמיים, עננים מנופחי מים מתפוצצים. שבלולים את המדרכה חוצים, היי, היזהרו לו למחוץ, התחילי, תנו לו זכות קדימה. צועדו לאט ברוח הקרה, ואתם עוברים ממהרים. היזהרו לכם בדרכים, היזהרו לו למחוץ, התחילי. אל תעצום עיניים, אתה עלול ליפול לשינה. ואם תישן כמו דוב, אף אחד לא יאיר אותך. כי ככה עכשיו זה הקור, תצטרך לחכות שיהיה למישהו האומץ לעבור. אל תעצום עיניים, זה אושר לראות הכל אחרי גשם גדול. את אחין אני, כתבה ריקי זקן. איזה כיף שבאת, חינני, נשבת כמו רוח אל עדן חלוני, הבאת בלון חייכני, אמרת הנה אני, ואתה חינני. אם יגידו חורף, תבוא עם עננים, תבוא עם רעמים וברק בעיניים, ואתה חינני. באפלולית של שלולית מוצא צללית. אם יגידו קיץ, תצא עם הנצח חמה, תבוא עם גלידה טעימה. והגלידה נמסה לך בין האצבעות ומרוחה על כל הפנים, ואתה חינני. יום מיוחד, כתבה ריקי זקן. הייתי בחושך ולחצתי לו יד, אמרתי שלום, נעים מאוד, איש נחמד. הוא קרא, הנה בא, יום מיוחד. הייתי בחושך, מטפס על קירות, משחק עם צלליות, והחושך מדגדג בבעונות. והוא מנסה להפחיד, אבל הוא מצחיק. היי חבר, הוא אומר, הנה עולה, יום אחר. הייתי בחושך וראיתי איך נולד אור ראשון, איך נרדם לו כוכב אחרון.
והחושך איש נחמד, הוא קורא, הנה בא, יום מיוחד. אדון עם פפיון, כתבה ריקי זקן. מר גורו, אדון עם פפיון, יוצא מן הבית והוא נראה טוב, לצאת אל הרחוב. מביט למראה, מיישר פפיון, מחייך למראה, והמראה מחייכת לו. יש לו רק מילים טובות להגיד, וזה הכל, אחרת הוא לא יכול. כזה הוא גורו, הוא כזה, נסה אתה, ותראה שזה כיף להיות מן גורו שכזה. מתעורר לו כך בשקט, מציץ על העולם, מקשיב לקולות, ויודע שהיום יהיה מושלם. וכל מי שעובר מולו יודע, כי רואה בו מחייך, והוא רוצה שתחייך גם אתה, אז לפעמים הוא מתלוצץ. אבל מר גורו לא לץ, לגורו יש רק מילים טובות להגיד, גם לפרח, גם לעץ. כזה הוא גורו, הוא כזה, נסה אתה, ותראה שזה כיף להיות מן גורו שכזה. מר גורו, אדון עם פפיון, תמיד בפיו יש לו פזמון, לרגע ראשון ולרגע אחרון. והוא צועד לו ברחוב, זורע טוב מטוב, למר גורו תמיד יש רק מילים טובות להגיד. והוא אומר, זה לא נורא, גם אם קרה מה שהוא רע, גם אם זה רגע קטן של עצב שהחליט לבוא לעת ערב. תשמור בלב ואל תשכח, השמש מחר תזרח. גורו אומר, תשמח, כי אתה יפה, יפה כך, כל כך. כזה הוא גורו, הוא כזה, נסה אתה, ותראה שזה כיף להיות מן גורו שכזה. נשיקונת, כתבה ריקי זקן. נשיקונת ליום טוב, זה מה שאתה צריך. נשיקונת טובה ליום של אהבה, זה מה שאתה צריך, אחר כך תמשיך. כך חייכן ונשיקונת על הלחי, נשיקונת טובה ליום של חיוכים. זה מה שאתה צריך, שתדבק לך נשיקונת ללחי.
נשיקונת, שתלווה אותך כל היום. נשיקונת, תעשה לך יום חלום. נשיקונת, ליום טוב. נשיקונת, לאהוב. שתעשה לך יום נעים, שיהיה לך בלב חמים. נשיקונת טובה ליום של אהבה. נשיקונת